שלום לכם, ברוכים הבאים לערוץ טוב, ואתם מוזמנים לעשות זאת או באמצעות היוטיוב או באמצעות האתר שלנו, לחתום ולהיות מנויים. לחתום זאת אומרת ללחוץ על כפתור קטן ואנחנו נודה לכם על כך. זהו זה. נמצא איתנו היום אורח קבוע אליהו יוסיאן, חוקר איראן, המזרח התיכון, איראני לשעבר בעצמו, נכון? אני הגדרתי עוד לפי החיוך, אמרתי משהו לא נכון, לא הכל בסדר, אוקיי. הוא לשעבר קצין ב-8200, נכון? גם זה נכון. בערך. בוגר 8200. בוגר 8200, טוב, בסדר. אתה יודע, אני לא זה ולא זה, אז הכל בסדר. שמע, באמצעותך התגלגל סיפור אלינו, הסיפור הזה יותר ממטורף. אני מבקש מהקונטרול שנעלה את הדף הזה שרוף, ואני אגיד לכם מה אתם רואים כאן. פונים רשימה ענקית של חברי כנסת מכל הסוגים, מכל המינים, מכל המפלגות, הגונים והגונים קצת פחות או קצת יותר, כל אחד מכם יחליט מי הגון, מי לא הגון, ומבקשים ודוחקים בממשלת ישראל לעשות פעולה שיש עימה מתקפה חמורה מאוד על איראן, והאיראנים, אם זה היה מצליח, היו רועדים קצת, הקמת מדינה אזרית בחלק מאיראן, כלומר, מחוץ לאיראן, בחלק מאיראן, תכף ירחיב אליהו בעניין הזה, אבל הדבר המדהים הוא שכעבור כמה שבועות, מה ההבדל בתאריכים? 23 באפריל פה. באפריל, פה זה מאי. בסדר? בין אפריל לבין מאי קורה משהו מאוד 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 קשה וחמור. ומהו? אותם חברי כנסת חתומים רובם, לא כולם, חתומים על המסמך השני, ובמסמך השני הם פונים לממשלת ישראל ואומרים, תשכחו, לא, אנחנו כבר לא רוצים את זה, אנחנו חוזרים בנו, נא לא להקים, לא לדחוף להקים מדינה אזרית בגבול של איראן. שלום לך שוב אליהו יוסיאן. תגיד לי, מה זה הדבר המוזר הזה? בוקר, שבוע, חודש טוב. אמן סלע, כן. בוא תספר לנו. אז הסיפור ככה, שחברי כנסת רשמו מכתב לשר החוץ, מר אלי כהן. נו. במכתב הראשון שלהם, תחת שלושה אלמנטים, חלק הראשון על עוול שהמשטר האיראני גורם למדינת ישראל, חלק השני לא מעניין, הזדהות, תסכים איתי, לא מעניין, כן. סיפור מוכר, חלק השני הזדהות מול המיעוט האזרית באיראן תחת הדיכוי של המשטר, והמסקנה של זה? והמסקנה, סעיף השלישי שעשה רעידת אדמה. השגת תמיכה בינלאומית רחבה ככל האפשר בשאיפות הלאומיות של העם בדרום אזרבייג'ן, אזרי, זאת אומרת, לחלק את איראן, אוקיי? ולספק מדינת דרום אזרבייג'ן ריבונית, שתזכה לבעלת ברית נוספת באזור הרפובליקה האזרית. בסדר. זאת אומרת, הקמת לפרק מדינה את איראן. אזרית. לדחוף, לעזור, לעשות בלגן שמה בקיצור. נכון מאוד. ואם זה היה מתחיל, היה ששון ושמחה שמה. לפני שאתה מסביר לנו מה טוב וזה מה לא טוב, ולמה אחר כך בא המכתב החזרה, למה הם חוזרים בהם במכתב השני, אני רוצה להבין את כלי המשחק כאן. מה הייתה אומרת על זה טורקיה? שאלה אחת. מה הייתה אומרת על זה אזרבייג'ן? שאלה שנייה. לא כל כך פשוט הדבר הזה, נכון? חלק הראשון, מה הייתה אומרת? טורקיה לא רלוונטי. רלוונטי מאוד, כי טורקיה לא רוצה עוד מדינות חדשות, כי אז גם הכורדים מגיע להם מדינה חדשה. שכחת? אתה אליהו שתשכח את זה? אז פה מתחלק העמדה טורקית לשני חלקים. טורקיה היום בשיתוף פעולה מלאה, צמודה, על פי חדשות, אוקיי? לצד ישראל ופקיסטן, כל אחד והאינטרסים שלו. רגע. חשבתי שאתה אומר שטורקיה בשיתוף פעולה עם איראן. לא. אז טורקיה, בהנהגתו של ארדואן, שדוגל באימפריה אוסמנית של איחואן אל-מוסלמין, אחים המוסלמים, לצד פקיסטן, הסונים, הסלפים עם יכולת גרעינית, לצד ישראל, היהודים, שלושתם בו זמני ביחד תומכים במדינת אזרבייג'ן בהנהגתו של עליאוף. עכשיו? ולכל אחד יש את הסיבות משלו. עכשיו? אני להשלים עוד חצי משפט. טוב, תשלים. תמכו במלחמת אזרבייג'ן מול ארמניה באופן מלא וגורף לאזרבייג'ן. וגם טורקיה וגם פקיסטן ביחד. ועד כדי כך שעליאוף ואזרבייג'ן כאות הזדהות עשו שני דברים. אחד,
את הדגל של שלושת המדינות האלה לצד דגל של אזרבייג'אן הניפו על מלון המפואר ביותר באזרבייג'אן. ושתיים, שנתיים האחרונות כאות הזדהות הם צעדו מצעד דגלים עם דגל של טורקיה וישראל ביחד ביום הניצחון שלהם מול ארמניה. טוב, זה נשמע לי מעבר להרי הדמיון, מעבר להרי החושך, מעבר אני לא יודע איזה ערים. שמע, אני רוצה להבין משהו. פקיסטן מדינה מוסלמית רדיקלית. סלפית. סלפית. נכון. סלפית ועדיין רדיקלית באסלאם שלהם, נכון? אפשר להגיד הכי רדיקל בזרם הסוני. הכי רדיקלית? נכון. אני ידעתי לא הכי. פקיסטנים הם סלפים, אבל המשטר של פקיסטן נמצא במשטר צבאי. זה אני יודע. אז תסביר לי איך מדינה כזו, אסלאם רדיקלי ועוד סלפי, לא הכי סימפטי מבין כל הזרמים המוסלמים, יש יותר גרועים, אבל לא חשוב. או אין, לא משנה. שיתוף פעולה עם ישראל, יחד, מדהים. ולא מדברים על זה. אז בראייתי, החישוב הקבחי, קבלת החלטות של מדינת ישראל בראייה ביטחונית ופוליטית, היא לא נכונה בדיוק מסיבות שאתה מתפלא. תסביר. פקיסטנים הם סלפים מוסלמים ששונאים את האיראנים השיעים פי כמה וכמה יותר מיהודים הישראלים. זה המצב הטוב שלנו. ומסיבות שלהם. וטורקיה, הסונים, אחים המוסלמים, גם שונאים את האיראנים השיעים פי כמה וכמה יותר. מסיבות דתיות תיאולוגיות קלאסיות. לא בהכרח ולא רק, אלא מסיבות אימפריאליסטיות. לצורך הדוגמה, איראנים, ארים, שיעים, חותרים לסהר השיעי. אחרי שארדואן עולה לשלטון, הוא מייצג את אחים המוסלמים, האימפריה העות'מאנית, ובונה ברית של מדינות טורקיות. 5 המדינות הטורקיות שמדברות בשפה טורקית, ואזרבייג'אן הוא אחד מהם, מאחד את כולם תחת הנהגתו, ועושה סהר טורקית. אזרבייג'אן רואה את עצמה חלק ממרחב, בוא נשתמש במילה נדמה לי יותר מדויקת, טורקמני, זאת תהיה המילה הנכונה. נכון מאוד, חבל הטורקי. עכשיו, עוד יותר מזה, שאיראנים בנו על דרך המשי מסין לאיראן לאירופה. ומה שארדואן עשה מסלול, סלל רכבת, מסין דרך 5 המדינות הטורקיות לטורקיה ולאירופה. זאת אומרת, דרך משי חלופי. מה הסיפור הוא? שדרך משי החלופי של ארדואן תחת אימפריה העות'מאנית הטורקית, 15 שעות מביא את הסחורה של סין לאירופה יותר מוקדם מאשר דרך המשי האיראני. זאת אומרת, פה יש תחרות פעם ראשונה בין שיעה לסונה, פעם שנייה בין האימפריאליזם, האימפריה העות'מאנית, לאימפריאליזם האימפריה הפרסית. שמע, לפני שנמשיך הלאה, כי אני מנסה להבין למה הגאונים האלה, כל השרים והח"כים שחתומים בפנייה לשר החוץ, למה הם כותבים מכתב כעבור חודש וחצי או חודשיים שהם חוזרים בהם. אבל לפני כן אני מוכרח להגיד, כשאני פוגש אותך וקולגות שלך, דרכך אני רואה כמה העולם שלנו מורכב, אנחנו לא יודעים עליו כלום. למשל, על 5 המדינות הללו, שהתאגדו, אי אפשר להגיד התאחדו, אבל התאגדו תחת הכיפה של ארדואן, אני מעולם לא נחשפתי לזה. יש למדינת ישראל הרבה הזדמנויות. פשוט הוא צריך להכיר את התפקידנים ואת האיזונים ובלמים. הכל זה לא דת. חלק העיקרי גם דת, אבל לא רק דת. שאיפות אימפריאליסטיות משחקות. רגע, שאיפות אימפריאליסטיות זה יפה מאוד, אבל השאיפות האימפריאליסטיות הללו יושבות על הסוניות העות'מאנית הקלאסית. לא בהכרח, כי אזרבייג'אן לצורך הדוגמה הם ברובם שיעים. אבל שיעים סקולריים מאוד, אנטי דת. סקולריים חילוניים, כן. נכון. אז הם לא רוצים את השיעה הרפובליקה האסלאמית, למרות שאיראנים הם שיעים, כי הם סקולריים אנטי שיעה. אז מעדיפים את טורקיה שמתחבר לאירופה, מאשר את הרפובליקה האסלאמית של איראן, שהיא נמצאת בבידוד בזמן האחרון פחות. אזרבייג'אן זו מדינה חילונית? חילונית שיעית. באמת חילונית? כן, לכל דבר ועניין. עכשיו שמע, שוב ושוב פגשתי מומחי אסלאם. עוד, אני מוכרח להגיד, כשהייתי אדם צעיר ביותר.
חזרו ושמעתי מהם את האמירה שמוסלם לא יכול להיות סקולרי, כלומר לא יכול להיות חילוני. בתפיסת עולם המקורי של הדיסים של אסלאם, מתקופת הנביא מוחמד, לא קיים דבר כזה. לכן אני אומר... לא, זה לא קונס, כי לא היו אז חילונים. חילונות זה עסק מודרני, חלק מהעת החדשה. אמת. לכן אני אומר זה לא רק דת, אלא גם דת. אז אזרבייג'אן... לא, אתה אומר שהשיעים באזרבייג'אן חילונים, סקולרים. נכון, כי הם היו תחת סובייטים, ועשו חילון הסובייטים בכוח, והירושה של סובייטים נשארו גם באזרבייג'אן. ועכשיו אזרבייג'נים תחת החילון הזה של סובייטים צריכים לשבור או לכיוון אירופה או לכיוון הרפובליקה האסלאמית והמשטר השיעה הקלאסי שאנחנו מכירים. אז הם שברו לכיוון אירופה דרך החבירה לטורקיה. וישראל. עכשיו תסביר לי, קודם כל תגיד לי מה 4 מדינות הנוספות, אזרבייג'אן. אזרבייג'אן, טורקמניסטן, גיאורגיה, טורקיה וקירגיזסטן, אם אני לא טועה. וואלה. אם אני לא טועה. עכשיו תגיד לי, איך ישראל, כידוע, היא לא סונית ולא שיעית, וגם לא הסונים ולא השיעים תמיד אוהבים אותנו כל כך. איך ישראל פועלת בתוך המרחב הזה? לישראל, ולכן התחלתי, בדיוק ברעיון הקודם, יש המון קלפים. 1, לובי, 2, כסף, 3, טכנולוגיה. לובי שווה ארצות הברית. מנופי הלחץ או ג'וקרים שיש לנו. 2, כסף. אנחנו בין 5 מדינות העשירות ביותר בעולם. כסף. אנחנו עשירים, לא 5 הכי עשירות. 5 הכי עשירות בחוסן הכלכלי שלו, גם במובני אוקיי? נכון, שלא משפיע על כיס של האזרח הישראלי, אבל במובנים אחרים כן. אוקיי. ודבר שלישי, טכנולוגיה. עכשיו, ארדואן את הכסף אין לו. ואת הטכנולוגיה ברמה של ישראל גם אין לו. ואת הלובי שיש ליהודים בארצות הברית, גם לארדואן אין לו. מה שכן, יש לו אוכלוסייה דוברי שפה טורקית, יש לו את המרחב. הוא בא ואומר, לי יש 5 מדינות טורקיות, דוברי שפה טורקית, ויהודים באים ואומרים, לי יש שחקנים אחרים. מתאחדים ביחד מול אויב אחד, האיראנים השיעים. טוב, אני רק מוכרח להגיד שפקיסטן ואנחנו בשט"פ זה בשבילי הלם גמור, כי תמיד נראתה לי מדינה, אנחנו יודעים מה תולדות המדינה הזו וכמה היא קנאית בעצם, אני מזכיר את הנאום של בגדדי, שהיה מנהיג של דאעש. באחד הנאומים שלו אמר, האויב המרכזי שלנו הם השיעים במזרח התיכון ולא היהודים. בגדדי המנוול אמר את זה? נכון. ולכן מה שהוא עשה, אפילו הוא לא שיגר טיל אחד לתל אביב. הדבר הראשון שעשה והכריז, צריך להוריד את קרבלה, את המקום הקדוש של השיעה בעיראק. בעיראק. ומה שהוא הכריז, הוא לא התחיל מסוריה לתקוף את ישראל, אלא מסוריה להיכנס לעיראק. למה? כי 70% מעיראק הם שיעים, והוא חשב אחרי עיראק מגיע לאיראן. והוא אמר גם בהצהרתו שהאויב הראשי הוא השיעה ולא אבן אל-יהוד. לכן הסיפור הוא הרבה יותר מסובך מזה, מורכב מזה, ולטובתנו אם אנחנו יכולים לנצל את הצד הטוב ביותר את הג'וקרים. איפה המסמך השני? לפני שאנחנו עוברים אליו, אני רוצה להציג אותו כבר ביד, לפני שאנחנו עוברים, ואני אחזיר לך אותו. ברור. לפני שאנחנו עוברים למסמך הפנטסטי הזה, שנקרא שורה 2 מתוכו, ציינת את העובדה שבעיראק 70% שיעים. בעיראק. אמת. במילא, הקרבה הפוטנטית שלהם לאיראן היא ככה, ולכן איראן גם חזקה היום שם מאוד, נכון? כן ולא. כן ולא? בבחירות האחרונות, המעמד שנבחר הוא אנטי-איראני, אנטי-נוכחות של איראן. מה שכן, המשטר האיראני מנע ממנו להרכיב קואליציה. ויש אייתולlah סיסטני, הוא הפוסק הלכה הגדול ביותר בעולם, השיעה שנמצא בעיראק, גם הוא מתנגד לנוכחות איראנית בעיראק. מה הסיפור? שאפילו מעבר לזה, במלחמת איראן-עיראק, שסדאם חוסיין הסוני,
היה צריך לתקוף את איראן השיעי, 52 פלוגות היו תחת פקודה של סדאם חוסיין, אוקיי? 52 פלוגות, שכל פלוגה של עיראק אז היה 15,000 חיילים, לא היה מספיק סונים כדי להיכנס לזה. אז מי היה? שיעים עיראקים. ולמה? כי הם מזדהים יותר עם הערביות שלהם לצד שיעה, מאשר שיעיות שלהם לצד איראן הארי. הם לא רוצים איראנים ארים בעיראק. ואז בא ואומר, נכון שאני שיעי, אבל אני שייך לעולם הערבי. גם במלחמת איראן-עיראק הם התחברו לסדאם חוסיין הסוני כדי לתקוף את איראן, וגם בימינו הם מתנגדים. שאלה אחרונה, ואני רוצה לחזור בכל זאת למסמך הזה. אני לא פעם השתעשע, יכול להיות שגם איתך כבר השתעשעתי בשאלה, שאתם, לפחות החלק ההיסטוריוני שבך, לא יאהב את השאלה הזו, כי היסטוריונים תמיד אומרים, רגע, אני בשאלת האילו לא עוסק. אני עוסק בעובדות ככל שאני יכול לחשוף אותן. ואני חושב שהתרגיל של להגיד, אילו היה כך והיה אחר, זה תרגיל חשיבתי אדיר בשביל לבחון את המציאות. אני מסכים איתך לגמרי. אז אם כך, בואו נשחק את המשחק. זה תרגיל שחמט. אילו הייתי מזיז את החייל הזה, הייתי יכול להרוג את המלך הזה. מאוד נכון, מאוד נכון. ואני שואל את עצמי שוב ושוב, האם המערב ובוש בראשו לא היו מטומטמים שחיסלו את סדאם חוסיין? זה לא בעיה מערבית, זה מחלה חילונית ליברלית. ואני כל פעם חוזר לזה. שמה? הם שמים משקפיים של מערביות. כל מי שמנתח בדומה לזה. גם במדינת ישראל, על דרום לבנון וגוש קטיף ויציות וכולי. גם בוש שהפיל את סדאם חוסיין, וגם בוש רפובליקן שהפיל סדאם חוסיין, ומובארק שהפיל את קזאפי אובמה שהפיל את קזאפי ומובארק, וזה כולם אותו דבר. אני חושב אותו הדבר. לגבי קדאפי, קדאפי בכלל נהיה איש טוב, אני יודע במחאות. כל מי ששם משקפיים מערביות ומנתח את המזרח התיכון, הוא נכשל. כלומר, מה שאתה אומר שאתה מסכים איתי שהיה צריך לשמור על סדאם חוסיין מכל משמר, כי הוא החזיק את המדינה הזאת כמו שצריך, קשה, נורא, אבל אותו הדבר קדאפי גם, נכון? אמת. חשבתי שתהיה מחלוקת גדולה בינינו, אבל חיזקת אותי שהחשיבה שלי בעצם הפכה להיות חשיבה של מזרח תיכון, זה מה שאני רוצה. טוב, תסביר לי את הדבר המשוגע הזה. מה כל הח"כים והשרים רוצים? אנחנו סוגרים מעגל עכשיו, כמו ציור ברוקי או מוזיקה ברוקי טובה. סוגרים מעגל. למה הם חזרו בהם מהדבר הזה? יש הפרש בין 23 לאפריל עם התאריך שמופיע שם. כמעט חודש אפשר להגיד. כן. חשבתי 5-6 שבועות, לא משנה, כן, מה הסיפור? רעידת אדמה. פהלוי המלך, בן של מלך שהגיע לארץ, נכון. רשתות חברתיות, סוכנויות ידיעות בשפה פורסית, מתחילות לכסח אותו. שהיית בישראל, ביקרת שם, שאחרי חזרתך חותמים על פירוק מדינה, פירוק איראן. והוא מגנה את המסמך. זה מצד אחד. הפחלאוי, הבן של השח, תוקף את המסמך הזה? ברור, הוא איראני. הוא דוגל בליכוד, אחדות, שלמות של איראן. ועכשיו חברי כנסת, אחרי שהזמינו אותו לארץ, חותמים שצריך לפרק את איראן. ואז הוא בא ואומר, רגע, מה נסגר איתכם? זה מצד שלו. סוכנויות ידיעות בשפה פורסית, אותו דבר. תומכי משטר, הזדמנות פז לבוא להגיד, תראו, הם רוצים לפרק את איראן, ואזרחים איראנים, תומכי ישראל, שהם בשוק, מה זה דבר הזה? מגיע לשולחן של מי? שרת המודיעין, גמליאל, והיא צריכה איכשהו לתקן את הקטסטרופה, ומשכנע את חלק מחברי כנסת שחתומים על המסמך, שיחזירו את חתימתם. עכשיו, מה הסיפור המעניין? כל זה בגלל הלחץ של איזה בן של מלך שספק רב מה יהיה איתו? לא, זה לא בגלל הלחץ של בן, אלא בשביל תפיסת העולם הישראלית שישאר בהיסטוריה שהיו ימים שרצו לפרק את איראן. אני לא הבנתי. היו ימים, אחרי נפילת הרפובליקה האסלאמית יום מן הימים,
המצמחים האלה יישארו, ויבואו יגידו הישראלים האלה לא כזה אוהבים את האיראנים. אתם זוכרים? תביאו את הארכיון, חתמו על פירוק איראן. מה שאתה אומר, שעדיין יש רוב גדול, שהוא גם יהיה בשלטון לימים כי יבואו, של העם האיראני, שלא רוצה בחלוקת המדינה לגורמים. רוב המובהק לא רוצים. עכשיו תשאל אותי... אבל הייתה לך תחזית שזה יקרה. פירוק? לי אף פעם. לא אתה? היו מזרחנים שטענו על הפלת המשטר ועל פירוק איראן, אבל מי שיכול לחתוך על אליהו יוסיאן ביוטיוב וגוגל ולשמוע אותי, לאורך הדרך אני אמרתי הם חיים בסרט. ניתוח לא נכון. עכשיו תשאל אותי מה היו יכולים לעשות במסמך הזה. חלק הראשון שלו מצוין. כן. הזדהות על העוול שנעשה לישראל. חלק השני של המסמך מצוין. הזדהות עם עזרים שנמצאים תחת עוול ואפליה ודיכוי ורמיסה של הרפובליק. חלק השלישי, אם היו מבינים את הנרטיב של מלך פהלוי שהיה פה, היו מתחברים עם הנרטיב שלו. מלך פהלוי הוא בעד פדרציה. ופדרציה שהוא בעד, אחרי המהפכה האסלאמית, אומרת, תנו לעזרים עצמאות תרבותית משלהם. תנו לכורדים עצמאות תרבותית משלהם ולערבים משלהם ולפרסים משלהם. כל אחד ינהל בגזרתו, בשפת אם שלו, בליבוש שלו, תחת שלטון מרכזי שיושב בטהרן, אוקיי? ובסעיף האחרון, במקום לרשום על פירוק איראן, מדינה נפרדת. אנחנו תומכים באמירתו של בן של מלך, וחושבים שפדרציה מסוג זה תומך ומכבד את הערכים של כל אזרח ואזרח. בדיוק כפי שיש במדינת ישראל, בבני ברק אורך החיים שלהם, ואצל דרוזים אורך החיים שלהם, והיו מכניסים גם אחדות מול של בן של מלך, גם היו מלבישים את הלך הרוח של מדינת ישראל, והיינו יוצאים נקיים מכל הצדדים. אליהו יוסיאן, תודה רבה לך, אני מודה לך מאוד. וכמו תמיד איתך אני מגלה דברים חדשים שאני צריך ללכת לחשוב עליהם, וגם אתם מוזמנים לחשוב, גבירותיי ורבותיי. אתם גם מוזמנים להצטרף אלינו ביוטיוב או באתר שלנו, ללחוץ על כפתור, להיות מנויים, ואנחנו מאוד מאוד נודה לכם על כך. אז תודה רבה לך אליהו יוסיאן, אנחנו נמשיך בעוד שיחות בינינו, ותודה לכם שהייתם איתנו, שלום, ביי ביי ולהתראות.